זמן מאחרת. כן, אבל למה אנחנו צריכות ללכת לגורם שלישי? אנחנו לא יכולות לפתור את זה ביחד, כולה איחור. אני רוצה מישהו אובייקטיבי שיגיד מי מאיתנו צודקת. שלום, דליה שוורץ, יועצת זוגית. שלום. אנחנו רוצות לדעת מתי זוג צריך להגיע לייעוץ. זאת אומרת, נגיד אם הבן זוג שלך כל הזמן מאחר לך למקומות, זו סיבה? מה הצעד הראשון בעצם? צריך להרגיש שיש בעיה, צריך להרגיש שמשהו לא דופק. לא כיף כל כך כבר ביחד. וברגע שזה לא קורה. לנו מאוד כיף ביחד, אז אנחנו הולכות ביי. קרה פעם שהגיע אלייך זוג ואמרת לו, תשמעו עם כל הרצון הטוב, זה לא זה. זה קורה לא בדיוק מהסיבה ששאלת. זה לא בגלל שאין מה לעשות. צריך נורא לרצות להצליח. צריך להיות גם מאוד נחושים כדי להשיג את המטרה הזאת. וזה דורש הרבה עבודה עצמית. אז מה נורות העזרה שבעצם גורמות ללכת לטיפול? קורה איזשהו שינוי בזוגיות. משהו פתאום זז. גם אם כל מערכת היחסים מההתחלה הייתה מלווה במריבות ובכעסים, ותמיד זה היה בסדר, כי ככה התרגלו לזוגיות, ויום אחד זה מפסיק להיות בסדר. אני כל הזמן מרגיש שמשהו לא בסדר עם מה שהבן זוג שלי עושה, זה הזמן לחפש ייעוץ זוגי. הרבה פעמים גברים, נראה לי, יש להם יותר בעיה לשבת ולדבר על הבעיות. גם לא רוצים ליצור את הבעיה, הם אומרים, מה טיפול זוגי? הרבה פעמים קורה שאחד הצדדים, ולאו דווקא הגברים, אבל זה... אבל סודי שבדרך כלל. לא. לא? לא, אני חושבת שזה די מתחלק חצי-חצי. ואז האלטרנטיבה הכי טובה זה פשוט להתחיל לבד. אנחנו עובדים לא על מה השני לא בסדר, אלא כל אחד מתרגז במה הוא לא בסדר, במה אני יכול לעשות את הדברים קצת אחרת כדי להשפיע על הזוגיות. שפתאום אתה יותר נחמד אליו, אז הוא גם יגיד אליך. זה לא דווקא יותר נחמד, אבל אם משהו פתאום... מקשיב, מבין. בדיוק, פתאום מקשיב, פתאום מבין. אם משהו היה גורר מריבה בטוחה אחרי משפט הכי קטן, פתאום לא מייצר מריבה, אז הבן זוג פתאום מבין שמשהו קורה. דווקא אני צריכה ללכת ליועצת זוגית, או שאני יכולה לדבר על זה גם עם חברה, למשל, לפתור את העניין הזה? חברה או כל בן אדם אחר שהוא קשור אליכן, יש לו אינטרס, הוא מחבב אחת יותר, הוא מזדהה עם אחת יותר, וליועץ אין את העניין של הזדהות. יועץ לא שופט בבית משפט, הוא לא קובע מי צודק ואיך נכון להתנהג. צריך למצוא את הדרך שנכונה לשתיכן, וששתיכן תרגישו בה טוב, ותחיו עם מערכת יחסים הזאת בשלום בתוך הבית. נראה לי בתפיסה של רוב האנשים, אתה הולך להיות זוגי אחרי המון שנים, או אם כבר 15 שנה יחד, ואת אומרת לא, דווקא אפשר גם להתחיל לפני הניסוי? שווה, אם מרגישים שיש את הספק הכי קטן איך זה הולך להתנהל אחרי, שיש עוד פרמטרים שהתווספו אחרי שמתחתנים, כמו משכנתא, ילדים, מתעורר אפילו, באמת סימן שאלה הכי קטן, כדאי להתחיל. אם יש בעיה, אז אל תחשוב שהיא תיעלם אחרי, היא דווקא אולי אפילו תגדל, אז תטפל בה כשהיא קטנה. את הבעיה צריך לפתור כשהיא קטנה, ולפני שהיא מצטברת והופכת להיות... משהו שכבר אי אפשר להתמודד איתו, שזה הופך להיות מאוד קשה להתמודד ולהתחיל אחרי 15 שנות נישואים לפתור את הבעיות שהתעוררו כשההורים לא רצו לתת את הכסף לחתונה. אמא שלך אמרה ככה, אבא שלי. איזה בעיות באמת הכי נפוצות שבאות אלייך? המון בעיות סביב כסף, ההתנהלות מול הילדים. העניין הזה, האם בני זוג זה נכון שכל אחד יהיה לו את החברים שלו ואת התחביבים שלו, או שאם מתחתנים אז חייבים כל הזמן להיות ביחד וכל בילוי צריך להיות משותף? זה עניין של איך הזוג. נגיד, אני במערכת יחסים, כשאני והבן זוג שלי אוהבים לעשות הכל ביחד, ולאן זה טוב. אנחנו בדיוק ההפך, כל אחד יש לו דעת. אם לך ולבן הזוג שלך, או לכן, נורא כיף לבלות כל הזמן ביחד, אז זה מצוין, אתם לא תצטרכו ייעוד זוגי. אבל ברגע שצד אחד רוצה גם לצאת לבלות עם חברים ולא רק עם הבן זוג שלו, יש פער בין בני הזוג בצורך הזה, אז מתחילות בעיות וזה מתחיל להיות גורף כמעט על כל דבר בזוגיות. אין ספק שזה פער ספציפי שכדאי מאוד לעשות לפני, לגשר עליו לפני הנישואים. לא תמיד אפשר. לפעמים יש דברים שנראים נורא ברורים לפני הנישואים, כמו למשל שאנחנו תמיד נבלה ביחד ונעשה כל דבר ביחד ונלך לכל חוג סלסה או כל דבר אחר שעושים, נעשה אותו ביחד. ואחרי 10 שנות נישואים זה כבר לא תמיד מתאים. ולא תמיד משכילים לפרגן לזה וללכת עם זה ולעשות את השינויים ביחד. טוב, אני חייבת להגיד שאני למדתי הרבה ואני גם ככה מנסה לקבל יותר את זה שהדסי אחרנית כרונית. באמת שמחה שדיברנו קצת איתה. את רואה? אמרתי לך שזה יפסר, רק פעם הבאה כמה דקות תמיד יותר בזמן והכל יפסר. כן, אבל את יודעת שבשביל זוגיות טובה ובריאה צריך גם קצת להתגעגע. סבבה, אז אני הולכת לרופא שיניים. שיניים? למה? יש לך כבר שיניים.